אם תשאלו אותי, לא פספסו. כולם שבעים, כולם מרוצים. בעוד שבקיבוץ שכן קמה מסעדה משגשגת ומצליחה, פה לא נשארו פריירים. היום אנחנו נלך לראות מה קורה במסעדה החדשה שהוקמה ממש כאן על אדמת קיבוץ נחשונים. Here comes the sun, here comes the sun, that's it, it's alright. יש אישה ילדים שיר של שרה עומד מנגן עיגוני אתה שואל איך ילדים לא חופש עם ידים וואלה את הפנדל שלך ותחשב שירים של שרה עומד מנגן עיגוני רבי, שתי הזמנות למנת סטנדרט ומנה אחת נתני רעב, בבקשה. מה, יש מנה? אין בעיה כפרה עליי, כל אני רוצה כפרה, זה מנה אחת אחוז שרמות השחלום נתני לי. וואלה בוא תמיד את הפטרוזין, אחוז שרמות. כפרה, בואי תקחי את המנה לששמנה, תביא חלבוצה על הדרך. יאללה שתהיי בחירה, אחות שלי. יאללה, נחפיר, קדימה. וואלה, תאמין לי. איזה יום היום, יא חושי, איזה יום היום. היום הכי טוב בשבוע, תאכלו לשעות כפרה לכם בוא להם היום, היום תמיד שיקם. היום תפתח חבר'ה, תאכלו, תהנו, חובט עליכם, אחים שלי, תאכלו, תהנו, כספרנו. רבי, איזה יום היום? וואלה, זה היום הכי טוב, אח שלי. רק אין על היום הזה, זה יום פגז, הקודשים. וואלה, רגע, תקש לי אח שלי, קוראים לי בדרייבין. וואלה, כבר להביא לך כפרה. וואלה, תביא משהו סבבה. וואלה, אח שלי, אני כבר לא מתעסק בדברים האלה. לא בקטע כזה, סתם איזה משהו לשנש. יאללה, איך זורם חומוס גרגירים? זורם סבבה גבר. ביצה? קרחי. אין. אולי פול? אין. אז מה נשאר? אין, וגם זה נגמר. אבל אתה יודע מה? נשאר את הצבע לבן מאחורה. אתה רוצה נצמח לך את החדר? וואלה, כן. יאללה, דבר עם בורז. מה זה? לא יוצאים פה מים, לא מבין, לא יוצאים פה מים. יאללה, זוז, תן לי את הלכת, זוז מפה. זורם גבר. סליחה, אדוני, חסר לי פה גרגירי. יאללה, קח פלק מותק. יאללה, תודה. יאללה, הוא שמה לא יודע מה מחכה לו בכלל. תאכלו, יא בני זונות, תאכלו. סליחה? מותק, מה לא בסדר? תראה, הטעם והמרקם פה קצת מוזרים, יכול להיות שמשהו פה לא בסדר? איזה לא בסדר, אני אומר לך. הכל פה כשר, משהו פגז. יאללה, תאכל תהנה.